קיבל יותר. רק תגידו לי את השבח, נגיד 100 קילומטר לשבח, אני כבר אעשה את הגוי ומי יקבל יותר, מי יקבל פחות, לא כולם קיבלו אותו דבר. קודם נתיר, אני רב תעבור לחלוסי. כי אין חלק ללווים בקרבכם, כי חונס אדוני נחלוסי. וגוד זה ראובן וחצי שבט המנשה, לקחו נחלוסו מהם עלי אבן זרוחו, אשר נוסה להם בוי שבט אדוני, נכון? בסדר? ויקום האנושים הילכו. שלושה אנשים? מכל שבט. מכל שבט. 21. 21 אנשים, 3 כפול 7. מכל שבט, 3 אנשים. נכון? 3 כפול 7. צוות הדור כדי... משלחת. נציגות. נציגות מכל שבט. נבדוק את זה מהר מאוד. ויצא יהושע עשאו אלכם ליכתם את אורץ לימון. לכו ויצא לכם באורץ. וכיס בויס עוד הפעם כתוב. ושובו אליי. ופה יאשלך לכם גוירו לפני אדוני בשילוי. הגורל בשילוי כבר מתחיל. וילך האנושים, ויבו באורץ, ויכתבו לאורים, ושיבו חלוקים על סעיפה, הם כתבו איזה על סעיפה. ויבוא אל ישוע למחנה שלו, הם באו, ממש מה שישוע אומר עושים. ויש להכלוהם ישוע גוירול בשילוי לפני אדוני, ויחלק שם ישוע עשה אורץ לבני ישראל, כמחלק ויסום, כל אחד קיבל. עכשיו הפוסק אומר, איפה הם קיבלו את זה? והיה על גויר על מטב מביום למשפחו ויסום, וייצא גבול גוירולום בין בני יהודו או בין בני יוסף. כך היה חלק של ביום. ואילם הגבול לפרצפונו מן הירדן, ואולו הגבול אל כוסף יריחוי מצופוי, ואולו בו יומו, ואולו תוצאיסו מדבורו בי סובן. ואובה משום הגבול לוזו אל כסף לוזו נגבו, אי בי סי. ויורד הגבול אטרוס הדור הלאור, אשר מנגל לבי סחוירו תחתו, עוד הפעם. וסוער הגבול ונוסע לפרצום נגבו, מנאור אשר על בי סחוירו נגבו. ואולו תוצאי של קריאס בעל, אי קריאס יורים, עיר בני יהודו, זו יספעס יום. זה הגבול של מערב. ופעס נגבו, מקצה אי קריאס יורים, יוצא הגבול יום ויוצא מים מי נפתוח. ויורד הגבול לקצה יורה של בני גי בן אינון, אשר בעמק רפואים צפוינו. ויורד גי נומר כזה היבוס נגבו ויורד אי רויגו. ותואר מצופן ויוצא עם שמש ויוצא גבול לסחלות רחמד האדומים, ויורד אבן בויים בן רובן. ואובה על כסף מול הרוב הצפוינו ויורד הרוב עושו. ואובה הגבול אל כסף ביצחוק לא צפוינו ויורד תוצאיס והגבול אל יושב עם המלך צפוינו אל צי היער דנק בו זה גבול נגב. והיער דנק בו לא יישו לפעס כאים בו זו יזנח לבני מיומים לגבול אוליסאו סובל ומשפחו יישו. ואויו אורים למדת בני בניום ולמשפחו יישאים, איך קוראים לזה? יריחו וביצחוק לו ועמק קציץ וביצע הרובו וצמוריים וביצעים. ואוהבים ואפורו ואופרו וכפר המוינוי או המוינו ואופני וגובה. אורים 12 וחצריים. בחצריהם, גיבוין ואורומו ואירו. גיבוין? גיבוין, כן. וגיבוין הידועים שנכנעו. כן, כן, גיבוין ואורומו ואירו. והמצפה והכפירו והמויצו, ורקם ועיר פעיל ותרלו, וצילה או אלף, והיבוסי ירושלים גיבס קריאת ערים, 14 וחצריהם. זו יזנח על הדני ביום אלה משפחו יזנח. יפה.